בוא נראה אם אנחנו בלייב, כי אנחנו בלייב בפייסבוק. אנחנו בלייב בפייסבוק נראה לי, נכון? אני לא בדקתי. שלום לכולם. כן, אנחנו בלייב בפייסבוק, יופי. שלום לכולם. ואנחנו נראה אם אנחנו נכנסים ללייב באינסטגרם גם. יס, go live. אנחנו בלייב באינסטגרם. מעולה. אולי אתה יכול אז לתייג אותי ואז זה יגמור את הסיפור? בואי ננסה. מאינסטגרם ואז. בואי זה לא ננסה. יתייג אותי, אבל לפחות אני אוכל להעלות אחרי זה את אין אותו בעיה. סטפ. גיל, אנחנו בשידור. אז אני אספר. לא מספר על החיים האישיים שלי. לגמרי. טוב, יש לנו עוד דקה, שתיים, אנחנו מתחילים, אנחנו רק כאן בסידורים טכניים, שלום לכולם. אנחנו בלייב גם באינסטגרם וגם בפייסבוק. אוקיי, סבבה, טוב מאוד. שלום לכולם. אנחנו עוד רגע קטן מתחילים את ההרצאה הנפלאה של דוקטור גיל ברזילי על איום מזונותיך תרופותיך. בזמן עד שאנשים פה מתחברים, וכבר יש לנו אנשים שמתחברים, אני רואה, אני אנחנו, גיל, אתה צריך לחבות את כן, לא, הטלפון, שומעים אותך? בדיוק, אז בזמן הזה אני אציג אותנו. אנחנו מרכז רפואות הוא מרכז מומחים ברפואה משולבת, מרכז שעובדים בו מטפלים ורופאים מתחומי רפואה שונים, ובמרכז אנחנו מקבלים מטופלים ומשתדלים להעניק להם את הטיפול הטוב ביותר שאנחנו יודעים לתת, כל אחד במקצוע שלו, וגם על ידי זה שאנחנו בתקשורת ישירה, מטפלים ורופאים מסוגי רפואה שונים, ומנסים למצוא את הדרך הנכונה ביותר שניתן לסייע למטופל ולמטופלים שמגיעים אלינו. המרכז קיים כבר למעלה מ-30 שנה, בשנתיים האחרונות אנחנו נמצאים ברחוב ברודצקי 43, צמוד לקניון רמת אביב. אתם מוזמנים לבוא למרפאה, לפגוש אותנו, אתם גם מוזמנים להיכנס לאתר שלנו, שאפשר לראות אותו כאן רץ ברקע, לפגוש אותנו בפייסבוק, לפגוש אותנו באינסטגרם, לפגוש אותנו בטיק טוק. יש לנו באתר הרבה מאוד תכנים מקצועיים, אני נראה לכם כאן איך אפשר למצוא אותם. בתכנים האלה אפשר למצוא גם פודקאסטים, גם מאמרים, גם סרטונים, גם תזונה ומתכונים, מחקרים, אפילו חומרים למטפלים באתר. פשוט תיכנסו, תקראו, תוכלו גם לקרוא עלינו, על המטפלים ועל הצוות, וגם תוכלו לפגוש את התכנים המקצועיים של כל אחד ואחד מהמטפלים. זהו, אני חושב. עוד משהו לספר על מרכז רפואות, גיל? לא, נשמע לי שקלטת. מה הסיבה אתה לא רוצה לדבר? אז אנחנו, כן, אז זהו, אז עכשיו אנחנו פה בהרצאה. היום אנחנו פה בהרצאה של גיל. אתה רוצה שאני אשתף את המסך שלך, אז אתה יכול להציג את המצגת. אנחנו כאן בהרצאה, שהאמת שבעבר עשינו לא מעט הרצאות כאלו, ברפואות, בפייסבוק, אפשר למצוא אותם גם בעמוד הפייסבוק שלנו, אבל היום אנחנו בהרצאה מיוחדת, משתי סיבות. א', כי הרבה זמן לא היינו כאן אונליין, ב', כי תמיד כיף לשמוע מגיל את פנינות החוכמה שלו, פניני החוכמה שלו. גם אנחנו נמצאים היום ביום השוויון, או יומיים למעשה תכלס אחרי יום השוויון של האביב, זאת אומרת, היום למעשה אנחנו בשיא האביב, לא מתחיל האביב, על פי החלוקה של עונות השנה, על פי היום והלילה, החל מהיום, הימים מתחילים להתארך, ולכן אנחנו כבר נמצאים אחרי ההתחלה של האביב, אנחנו כבר בשיא האביב, כבר אנחנו מרגישים את זה בחוץ, את הפריחה, האביב התחיל עוד בחורף שלא הרגשנו את זה. וסיבה נוספת שאנחנו נמצאים פה זה כי זה למעשה הרצאה שהבטחנו את המתנה לכל מי שסייע לנו בתקופת המלחמה. אנחנו עשינו קמפיין נפלא, ונרתמו הרבה מאוד אנשים לסייע לנו לשמור על העסק פתוח. אנחנו אפשרנו לקנות סדרות טיפולים מראש, ואפשרנו לקנות טיפולים עבור מילואימניקים ומטופלים שלנו שמפונים מבתיהם.
מראש, מה שאפשר לנו להמשיך לפעול ולעזור ולתת ולתרום כפי שאנחנו רגילים לעשות. וגיל, כשהחלטנו לעשות כזה ערב, גיל נרתם ישר והציע לעשות את ההרצאה הנפלאה שלו. אז גיל, קודם כל תודה רבה, וגם תודה רבה לכל מי שנרתם לעזור לנו וכל מי שמאזין לנו עכשיו. ודי, דיברתי מספיק. גיל, אני מעביר לך את המיקרופון. הבמה היא כולה שלך. איך אני עושה... אם אני... זה share screen, אוקיי, אז אני ככה בעצם. עכשיו זה בפול סקרין? עכשיו זה לא בפול סקרין, אתה צריך זה. זה לא בפול סקרין? לא בפול סקרין. אנחנו רואים את המצגת שלך. רגע. טוב, בוא נחזור למצגת שלך. שנייה. תמיד. תקלה קלה. תמיד תקלות שקורות ברגע הזה. למה זה לא נותן לי? אבל ראינו קודם את הזה שלך, גיל, את מה? המסך? את המסך של המצגת, של הפאורפוינט. וזה לא נראה כרגע כפול סקרין? לא. ראינו רק את המסך של המצגת. אז בעיה. בוא נחזור אליו. אל מי? אל המסך של המצגת שלך, תצא מהפול סקרין ותחזור למסך של המצגת תשדר, פשוט תסתכל עליו. כן, אבל זה בלי אנימציה. זה לא עוזר? לא. שנייה. present, stop screen, ואז share screen, window, זה, share. זה full screen, לא? לא, אנחנו אותו דבר. טוב, אני לא מבין. בוא נציג תחזור לעמוד של המצגת, ואז תשדר משם. לא, אז אני בעמוד של המצגת עכשיו. אוקיי, אנחנו רואים את העמוד של המצגת. רגע, שנייה. יש מה שנקרא view. נכון. fit to window. ובינתיים... כן, בינתיים אתה תשעשע אותם עד שאני... בינתיים אני שעשע. אני מראה לכם שוב פעם בעמוד התוכן שלנו, שיש לנו כאן גם מאמרים וגם סרטונים, גם של ההרצאות הקודמות שלנו, אפשר למצוא אותם כאן, וגם משהו שרץ חזק היום בתחום חדש בעולם הפודקאסטים. יש לנו מלא פודקאסטים באתר של המטפלים הנפלאים שלנו שעושים פודקאסטים, אלעד יצחקוב, מירב סבר, אייל שפרינגר, וגם פודקאסטים של גיל ושלי שהתראיינו במקומות שונים, כי אנחנו לא עושים בעצמנו פודקאסטים, אבל הפודקאסטים של מירב, אייל ואלעד, של פודקאסטים די מוכרים, אפשר להגיע אליהם גם דרך האתר שלנו, והם נמצאים כאן. אפשר גם לבחור כמובן מה אתם רוצים, את התחומים, את הקטגוריות שאתם רוצים לשמוע. גיל, אפשר להתחיל? זה עכשיו כן? מעולה. יופי, בשעה טובה. אוקיי, שלום, מצטער על הגליץ', זה תמיד חייב לקרות, בייחוד שלא עשית את זה הרבה זמן. שמי גיל ברזילי, אני עובד בקליניקת רפואות, אני מטפל ברפואה סינית, שזה אומר דיקור, צמחי מרפא והרבה מאוד תזונה, מתמחה באנשים באמצע החיים וצפונה, לתוך הגיל השלישי וגם הגיל הרביעי, והיום בעצם אנחנו רוצים לדבר דווקא על חשיבות התזונה, ולנצל את זה שעברנו לאביב היום, או אתמול בערב, כדי לראות מה יכול להיות יותר מתאים גם לאביב. אז אני מקווה שההרצאה הזאת תעניין אתכם ותחדש לכם. על מה נדבר? טיפה על בריאות ועולם הרפואה היום, תזונה פעם והיום, מה ההבדל, מה אוכל כתרופה ואוכל כמחלה. אני אתן כמה דוגמאות ומחקרים. אנשים יודעים שיש דברים שעושים להם טוב, אבל עדיין לא מקשרים ב100% שכל אוכל שאנחנו אוכלים יכול או לרפא אותנו, או לשמור אותנו, או לאזן אותנו בריאים, או לפגוע בנו וליצור איזושהי מחלה, או לתרום לתהליך של התפתחות של מחלה. איך כדאי לאכול, ובסוף אני אסיים עם כמה המלצות לאביב מושלם,
ומי שמצפה לשמוע פה על דיטוקסינג, אז זה לא החלק שלי. אנחנו ברפואה סינית לא מאמינים שסלוגנים וסיסמאות שכאלה לכולם, כל מיני אבקות וכל מיני דברים שיכולים לנקות את כולנו, פחות עובדים. אז זה לא יהיה בהמלצות, יהיו הרבה המלצות הרבה יותר מעניינות ומעמיקות, לטעמי לפחות. גיל, אני נדחף רגע רק לשנייה כדי לומר שאפשר לשאול שאלות בצ'אט תוך כדי ההרצאה, ואז אנחנו פשוט מראים אותן, את השאלות האלה, וגיל, וגם אני אפנה את תשומת ליבו של גיל, אבל אנחנו לא נפריע תוך כדי הרצאה, אבל אתם יכולים לשאול ואנחנו נעלה אותם בהמשך. בסדר? תודה. אז קודם כל רק להזכיר למי שלא מכיר, אני לא יודע מי הקהל שנמצא, אני מניח שזה פתוח לכולם וכולם מוזמנים, אז אני רק רוצה להזכיר שרפואה סינית זה ארגז של כלים, כשמישהו או מישהי מטפלים בכם או אתם פונים לטיפול ברפואה סינית, זה יכול לכלול כמה כלים, דיקור אחד מהם, כוסות רוח חלקכם מכירים אולי כשנתפסו לכם השרירים או אתם מצננים, מוקסה שזה צורה של חימום, על נקודות, על אזורים או על נקודות דיקור. יש כמובן את כל נושא הצמחי מרפא, המטריה מדיקה או הספר, התנ"ך אפשר להגיד של צמחי המרפא נכתב לפני 2000 שנה, והוא כולל צמחים בודדים וצמחים שאנשים יכולים לשתות רק כחליטות, וכמובן פורמולות. צ'יגונג וטאי צ'י, חלקכם מכירים, ראיתם תמונות מסין של אנשים שעומדים בשורות ב-5 בבוקר ועושים כל מיני דברים בתנועות שהן קואורדינציה של תנועה ונשימה. טיפולי מגע, טווינה ושיאצו, שיאצו היא שיטת מגע יפנית, אבל היא מאוד מקובלת בארץ גם בקופות החולים, גם בבתי חולים אפשר לראות אותה, וטווינה שהיא שיטת מגע סינית, ותזונה כמובן, ואנחנו נתמקד היום בתזונה. ובעצם אני בכוונה בחרתי את הנושא הזה של, כשאסף שאל אותי מה תהיה ההרצאה שאנחנו רוצים לתת לכל אלה שהעניקו לקליניקה ובכלל לקהל הרחב, אמרתי שתזונה, כי זה הזמן גם של המעבר בין החורף לאביב, ויותר מדי אנשים לא מודעים מספיק ליתרונות הנפלאים ולחסרונות הנפלאים כשהם אוכלים אוכל טוב או לא. אז בואו נחזור אחורה. לא לרפואה סינית, להיפוקרטס, אבי הרפואה המערבית, הוא אמר שמי שלא מכיר את האוכל או מי שלא יודע את התזונה או את האוכל, איך הוא יכול להבין או לדעת או לטפל אפילו במחלות של בני אדם. כלומר, גם נקודת ההנחה שלו הייתה שהכל מתחיל בעיכול, ובעצם בכיוון שאנחנו ערים לפחות 14-16 שעות ביממה, תלוי באיזה גיל וכולי, אנחנו נוגסים, וכשאנחנו נוגסים ואנחנו שותים את הדברים הנכונים או את הלא נכונים, זה בהחלט יכול לגרום לנו למחלות או להחמיר את המחלות. לא מדבר על זה שלפני 5,000 שנה היו מחלות אחרות לגמרי. בנוסף לזה, בהבהרה לאמירה הזאת שגם זהה בפילוסופיה של רפואה הסינית, אמרו שאנשים שמטפלים, שעוסקים בעולם הרפואה, חייבים קודם כל להבין את שורש המחלה ולדעת מה קרה שם, מה התקלקל, מה גרם להופעה של המחלה הזאת, אז להשתמש קודם כל במזונות כדי לטפל בזה, ורק אם המזונות לא מצליחים לפתור את הבעיה, לפתור את המחלה, אז אפשר להשתמש בתרופות, שאתם מתארים לעצמכם כמובן שהתרופות שהיו אי שם לפני 2000 שנה, היו שונות לגמרי, אבל בעיקר היו צמחי מרפא, כי צמחי מרפא הם גם תרופות, למי שלא יודע או לא מודע, אספירין למשל, זה צמח שמופיע במטריה מדיקה, שבודדו ממנו משהו ונוצר ממנו, נוצר האספירין, וככה עוד חלק תרופות, כמובן שיש תרופות שהן סינתטיות לחלוטין, כימיות וסינתטיות לחלוטין. עכשיו, כשאני מתחיל לדבר על תזונה, אז יכולים לשאול אותי ובצדק, אבל מה אתה רוצה? בעולם המודרני שלנו אנחנו חיים לא רע, וחיים הרבה, ויש גם כל מיני הבטחות של longevity וכולי, שנגיע ל-120 ואולי אפילו 150 בעוד כמה שנים, כשיתקנו לנו את ה-DNA וכל מיני תקלות שקורות ברמה העמוקה ביותר. אבל תוחלת החיים באמת אומנם עלתה גם ב-OECD וגם בארצות הברית וגם בישראל, כמו שאתם רואים, ואנחנו נדמה לי מקום שלישי או רביעי בעולם
בגיל הממוצע של מוות, 83 או 84, אבל קודם כל, נתחיל מהסוף, ארצות הברית כבר 5 שנים, זה התחיל ב-2019, ולא בגלל הקורונה, כלומר התחיל לפני הקורונה, 5 שנים כבר תוחלת החיים יורדת, ובצורה משמעותית היא הייתה ב-83 בערך, היא כבר 79. אז אנחנו כנראה קצת פחות בריאים, וכנראה שהעקומה מתחילה להתיישר או לרדת, גם בישראל, גם בצרפת, גם בגרמניה, ארצות הברית וכו'. ואם להיות כנה עם איך הגענו לחיות כל כך הרבה מאוד מזה נגרם בגלל שיש ירידה משמעותית ב-40, 50 שנה האחרונות, 60 שנה האחרונות, בתמותת תינוקות, אתם יכולים לראות את זה, בגלל האנטיביוטיקה, המצאת האנטיביוטיקה, אומנם בשנות ה-20 של המאה הקודמת, וחיסונים, גם מתנגדי החיסונים, יש חיסונים שהצילו אותנו בוודאי, לכן באפריקה אנחנו רואים שתוחלת החיים עלתה ל-40-50, תוחלת החיים בעולם המערבי עלתה ל-70-80, אבל זה בערך איפה שאנחנו נמצאים, לא קרוב ל-100, אפילו באמת לא קרוב, לא ל-100 ולא ל-120. אז אם לשים את הדברים, את העובדות, זה המצב כרגע, ובנוסף לזה, נשאלת השאלה מה תוחלת הבריאות שלנו, כלומר כמה זמן, גם אם מגיעים ל-90 או 100 או לא משנה, או אפילו 80, כמה מזה אנחנו מבלים כאנשים בריאים שצריכים מעט מאוד תרופות, ואולי לוקחים כמה תוספים כי בא לנו לקחת תוספים או כי שמענו שהם טובים, לעומת כמה זמן אנחנו מבלים בעצם עם מחלות כרוניות. ואני שמתי איתו רק כמה כותרות מכמה עיתונים שבאו לדון בחלק מהבעיות שהעולם היום פוגש, סכרת, ישראל אגב אימפריה בסכרת, אנחנו קודם כל מקום ראשון בעולם בקריטת גפיים, מקום ראשון בעולם, ומקום שלישי בכמות הסכרת, פוריות ופריון, ירידה של 40-50% בעולם היום, השמנה, ישראל מקום שני בעולם בכמות ההשמנה, שניים לארצות הברית, לחץ דם גבוה שהרבה מאוד אנשים לא יודעים שיש להם, סרטן כמובן, שאומנם יש הרבה מאוד התפתחויות בנושא של תרופות ביולוגיות למשל וכו', אבל הרבה מאוד מהכימותרפיה, עוד הרבה לפני שאני נולדתי, שנות ה-60, חלק מהכימותרפיות שהן עדיין בשימוש היום, נולדו אז ועדיין, וכמות החולים בסרטן רק הולכת ועולה. אלצהיימר כמובן מחלה שתופסת יותר תאוצה ועדיין מנסים להבין אותה, אבל היום בארצות הברית מגדירים אותה, ה-FDA והרשויות האחרות מגדירים אותה כסכרת מספר 3. כלומר, שאפשר להוריד את כמות הסוכר, תזונה, מזכיר לכם את הנושא של ההרצאה היום, כדי למנוע אלצהיימר. ברור שיש גם אפשרויות גנטיות או תהליכים גנטיים שיכולים לגרום לזה, ועוד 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 דברים. נושא ההרצאה היום הוא לא אלצהיימר, אבל בהחלט יש קשר לתזונה. וכמובן דלקתיות, שם כללי להרבה מאוד מחלות דלקתיות שקורות לנו בגוף, אנחנו מדברים על קרונס וקוליטיס וסתם מעי רגיז ופסוריאזיס ומה שאתם רוצים, צליה כמובן, הרבה מאוד מחלות שקשורות לדלקתיות שקורית בכל מיני אזורים בגוף, לרוב במערכת העיכול, איפה שהאוכל פוגש אותנו. אז זה המצב, כלומר חיים כביכול יותר, השאלה כמה זמן אנחנו חיים עם מחלות כרוניות, או כמה אנחנו באמת מבלים כאנשים בריאים בלי לקחת כל מיני תוספים. כשמסתכלים באמת על סיבות התמותה בין 1900 ל-2010, אתם יכולים לראות שהן שונות לחלוטין. אני מסתכל על הגרף ב-1900, ואתם יכולים לראות שאומנם היה קצת סרטן שם, וקצת סניליות לאלה שהגיעו בגיל מאוחר, אבל בגדול זה היה כמעט כולו. רוב המחלות היו מחלות שנבעו מווירוסים וחיידקים שלא היה להם שום פתרון. אנחנו מדברים על דלקת ריאות, אנחנו מדברים על אינפלואנזה, אנחנו מדברים על שחפת, אנחנו מדברים על כל מיני דלקות של המעיים שנבעו מכל מיני חיידקים שאנשים קיבלו איפה שהם קיבלו, ופרזיטים וכולי. היה גם מחלות לב, היה גם התקפי לב, אבל בגדול המחלות היו מגורמים חיצוניים שבעצם בגלל שלא היה ביוב, בתכלס אחד ההמצאות הגדולות ביותר של הקדמה. אם אנחנו מסתכלים על מה קורה ב-2010 בגרף הימני, אתם יכולים לראות שפה תופס קודם כל סרטן ומחלות לב את החלק העיקרי, ושאר המחלות שאנחנו רואים הן מחלות שנובעות הרבה פעמים מאורח חיים ותזונה. אנחנו מדברים על non-infectious airways disease, כלומר מחלות ריאה שלא נובעות מפתוגנים חיצוניים, אלא מצטברות של לחות ולחה
שקורית מהתזונה למשל, והבריאות הכללית שלנו. אנחנו יכולים לראות עוד איך קוראים שבצים, אנחנו יכולים לראות את מחלת האלצהיימר, אנחנו יכולים לראות סכרת, אנחנו יכולים לראות מחלות כליות, אנחנו יכולים לראות גם כמובן שפעת ודלקת ריאות. אז בגדול הרבה מאוד מהמחלות שתופסות את הבמה העיקרית, הן מחלות שנובעות מתזונה ומאורח חיים. עכשיו בואו ננסה לחזור לתזונה, כי בעצם זה מטרת השיחה היום, וכשאנחנו מדברים על תזונה, אז הצלחת האוכל הקלאסית, והרבה מאוד אנשים מתבלבלים, יש לי לא מעט מטופלים ומטופלות שמגיעים ולא בטוחים מה זה פחמימה, או מדברים דווקא בסגנון אני אוכל פחמימות, אבל מה עם החלבון, אבל לא יודעים ממה הם מקבלים את החלבון וממה הם מקבלים את הפחמימות, מלבד סיסמאות רגילות כמו רק חיות נותנים לי חלבון, ורק חיות או עצמות ייתנו לי שומן, וכו' וכו' וכו'. אז בואו נעשה טיפה סדר בזה, ובהמשך השיחה נבין מה יותר בריא ומה פחות בריא. אז הצלחת הקלאסית כוללת בתוכה חלבון, הרבה מאוד ממנו באמת יכול לבוא מחיות, אבל לא בלבד, משומנים שיכולים להיות גם מהחיות עצמם כמובן, וגם למשל מאבוקדו, מאגוזים וכו', ופחמימות. פחמימות זה סיסמה שהרבה מאוד אנשים אומרים, לא, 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 אני רוצה להוריד את הפחמימות, כי אני חייב לרזות, להוריד את הקרס, או אני חייבת לרזות כי אני צריכה להתכונן לחתונה או לקיץ וכו', אבל פחמימות זה לא כללה, ואנחנו עוד מעט נראה, כי פחמימות זה שם כללי לדברים שבאמת מכילים סוכרים. השאלה היא, האם, וסוכרים וסיבים, השאלה אם הם סוכרים פשוטים שמתפרקים תוך שנייה וגורמים לנו לרצות עוד, ראו סוכר לבן, או סוכר בכל מיני צבעים, או האם זה סוכר שמתחבא בתוך ירקות בריאים או פירות בריאים עם הרבה מאוד סיבים, ומתפרק לאט ונותן את תרומתו, ובעצם נותן את תרומתו גם לשרירים שלנו ולהפקה של אנרגיה, כדי שנוכל לעשות את כל הדברים שאנחנו רוצים לעשות. אז בואו נסתכל רק דקה כדי לעשות לכם סדר, כי יש אנשים שמתבלבלים בין דגנים וקטניות וכו'. זו משפחת הדגנים, יש פה דוחן אהוב ליבי, ויש פה חיטה, ויש פה קינוע, ויש פה גריסי פנינה או גריסים, ויש פה שיבולת שועל, ויש פה גם קוסמת שיש עליו ויכוח האם הוא באמת דגן או לא, אבל כרגע נכניס אותו תחת דגן. יש פה עושר של ירקות, הרבה אנשים הסלט שלהם זה הסלט שאלברט פירוט לימד אותנו בשנות ה-80 וה-90, עגבנייה, מלפפון, פלפל, בצל וכמה עלי חסה. יש עוד הרבה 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 יותר, כל עולם הירק הירוק, אנחנו נסתכל עליו בהמשך, כי הוא מאוד רלוונטי גם לאביב, בשר ודגים בשפע, זרעים ואגוזים ושמנים, שגם היום יש הרבה הרבה יותר שמנים ממה שהיה, חלקם שמנים תעשייתיים לגמרי, קנולה זה קנדה אויל, שמן תעשייתי לחלוטין, שהרבה מאוד משתמשים בו ולא מומלץ, שמנים של זרעי ענבים וכל מיני זרעים, שצריך מכונות וטכנולוגיה מודרנית כדי לייצר אותם. אם אתם תמחצו זרעי ענבים, לא יצא משם השמן. צריך מכונה שתעשה את זה, וזה לא אומר שהשמן הזה בריא. אני מצטער שהרסתי לחלק מהאנשים שמאוהבים בשמן זרעי ענבים. פירות כמובן שיש בשפע, והדבר המצער זה שהרבה מאוד נמצא גם שלא בעונה. וקטניות, פלא של הטבע, שכולל משפחה שעושה הרבה מאוד טוב לכולנו, וכוללת היא גם פחמימה וגם חלבון, והם נפלאים ואנחנו נדבר עליהם בהמשך. בנוסף לזה יש כמובן כל מוצרי החלב, שבימים שהייתה איזה מאחורי או פרה אי שם בגינה, זה היה יכול להיות נפלא ולעזור לנו, ולעשות הרבה, לתת לנו הרבה בריאות, אפשר היה להפיק מזה גבינות, ויוגורטים, ופרוביוטיקה, ופרביוטיקה, ומה שאתם רוצים. היום זה מפוסטר, ואז מוסיפים לזה כל מיני דברים, אפשר לדבר על זה שמוסיפים לזה טעמים גם, וכולי, וזה הופך כמובן להיות פחות בריא, מעבר לדרך שבה מגדלים את החיות שמניבות חלב. אם אנחנו מסתכלים על תרבויות שונות, לכולם היה פירמידות תזונה, אבל הרבה מאוד מהפירמידות תזונה היו בסופו של דבר דומות. קודם כל, בכולם, אם אתם רואים את התחתית של הפירמידה, כתוב Daily Physical Activity, בכולם זזנו, לא יושבים על כיסא כמו שאני לצערי הרב יושב עכשיו, אבל אנחנו יושבים היום כל הזמן. אם אנחנו לא יושבים, אז אנחנו שוכבים ורואים נטפליקס,
שזה מצב סטגנטיבי אחר של שכיבה. אז אם אתם מסתכלים למשל על הפירמידה מצד שמאל, הפירמידה האסייתית, אני לא אכנס אתכם לפרטים, אבל מה שאתם יכולים לראות זה שירקות, פירות, אחרי זה דגנים, ואי שם במעל סוף הפירמידה פעם בחודש אתם יכולים לראות בשר, ותה ירוק לצד האסייתי, כי זה מה שהאסייתים אוהבים. ההודים הביאו לנו את התה, וגם הווייטנאמים והסינים והיפנים, ומה שאתם רוצים זה תרבות שצורכת תה בצורה משמעותית, וצורכת אותו כל השנה. אם אנחנו מסתכלים מצד ימין, אנחנו רואים את הפירמידה הדרום אמריקאית, שגם היא כוללת הרבה מאוד ירקות שהם יותר רלוונטיים להם, הרבה מאוד פירות בצריכה יומית, ואז אנחנו יכולים לראות שעוף ובשר צרכו בהמשך, ופעם בחודש צרכו עוד פחות את הבשר. כשאנחנו מסתכלים על הדיאטה הכי פופולרית, הדיאטה הים תיכונית, או הדיאטה שנחשבת הכי בריאה, מה שהמשורר התכוון זה שקודם כל אנחנו נעשה ספורט, אחרי זה אנחנו נאכל פירות וירקות, ונאכל שמן זית, או נצרוך שמן זית באופן קבוע, נאכל קטניות באופן קבוע, נאכל דגים פעם בשבוע ואולי עוף, ובפעם בחודש נחגוג עם בשר. אז זה היום שאנחנו יכולים לרדת לסופרסל או ל-AMPM או לקרפור, או לא משנה לאיזה רשת אתם קונים, ולקנות בשר בכל זמן נתון, לפעמים אפילו 24/7, לא אומר שלזה התכוון המשורר. בכתוצאה מזה, הרבה מאיתנו והרבה מחלות נוצרו. אז זה חלק מהבעיה שיש עם התזונה המודרנית, ואם אנחנו מסתכלים על מה ההבדל בין זו המודרנית לזו המסורתית, תסתכלו על העמודות. במסורתית, קודם כל האדמה הייתה פוריה באופן טבעי, הייתה עשירה במינרלים, ויטמינים, סלניום למשל, אבץ, כל מיני מינרלים אחרים שקיבלנו מהטבע באופן טבעי. היום כמובן האדמה היא כבר, כי איבדנו הכל בצורה מלאכותית בחלק מזה, אז האדמה היא דלת נוטריאנטים, אנחנו צריכים להוסיף לזה דישון, ואתם מתארים לעצמכם שהדישון הוא לא כזה בריא ברוב המקרים, ובכל מקרה הוא מלאכותי. המזון בעבר היה מקומי או אזורי, אכלת מה שאכלת, אין מה לעשות. היום המזון הוא עולמי, אנחנו מקבלים בינואר, אולי כבר לא בגלל המלחמה, אבל אנחנו מקבלים בינואר מדרום אפריקה ענבים, ויש אנשים שאוכלים ענבים בינואר. זה לא אמור להיות המצב, ענבים הם בעלי אנרגטיקה מקררת ומשתנת, ולכן אנחנו נורא רוצים לאכול את זה, כשהכי חם ולח ומגעיל, יולי-אוגוסט, לא בינואר. אז היום יש לנו מזון עולמי, אנחנו חשופים להכל, יש לנו שורשי מקה מפרו, ויש לנו מצ'ה, ויש לנו מה שאתם רוצים מכל מיני חורים ומקומות בעולם, כי אפשר לייבש, אפשר לאחסן, אפשר לקרר, אפשר לשנע. זה לא אומר שזה טוב, לפעמים זה נחמד כשיש איזה סופר פוד פנומנלי, אבל ברוב המקרים זה לא בהכרח נכון. בעבר אכלו הרבה מאוד חלקים פנימיים, כשהפרה או כשהחיה הגיע זמנה למות או היא מתה, באופן מזיקנה, אכלו את הכל, ניצלו את הכל, השתמשו בעצמות לבישול, השתמשו בכל האיברים הפנימיים, הזינו את הגוף שלנו, הזינו את הלב עם לבבות, הזינו את המוח, הזינו את הכבד, עוזר לדם, קורקבן, כל מיני כאלה דברים. היום אנחנו אוכלים אוכל דל שומן ושרירי בעיקרו, חיי המדף היו קצרים, מה לעשות, לא היה אריזה וזה המצב, היום הם כמובן עם כימיה משמרת, החיות היו חופשיות יחסית, היום הן כלואות בשטחים מוגבלים, גם הפרי ריינג' זה עדיין מוגבל, החלב היה טרי או מוצס, היום הוא מפוסטר, קטניות ודגנים היו מושרות או מוצסות כדי להשתמש בהן כמה שיותר זמן, היום הן מטופלות ומזוקקות. הטבלון, אנשים הבינו בתבלינים, אנשים היום, ליקוט הופך להיות מאוד מאוד פופולרי בארץ, וטוב שכך, גם בשביל ירקות, כאילו גם בשביל עשבים, שיכולים לשמש גם להכנה של סלט ובישול וכו', אבל גם בשביל טבלון, אנשים יכולים להתחיל לראות איך תבלינים נראים, וכמובן גם לגדל אצלם אחרי זה בעדניות בבית, או בגינות קהילתיות, אבל זה מה שעשו פעם. היום כמובן הכל באבקות שמוגשות לנו, חלקם נקטפו, אלוהים יודע מתי, אני רואה אנשים שמשתמשים בקינמון, הקינמון נקטף בצילון או בסין, לא משנה איפה, ונגרס, ועד שהוא הגיע לסופרסל ונארז וכולי, אני לא יודע מתי זה קרה, למה לא להשתמש במקלות כמו שהם, וכמובן מונוסודיום גלוטמט. שומן היה שומן מהחי, היום הוא מזוקק, דיאטטי לפעמים, וכמובן כל השמנים שכבר הזכרתי,
ושיטות הבישול היו טבעיות, היה יותר קשה לעשות אותם, היה צריך לעשות אותם בזמנים מסוימים, אבל בטח ובטח לא היה מיקרו, ולא היה אר פרייר ואר דרייר, ואני לא יודע איך קוראים לשאר המכשירים, אבל הם קיימים. בנוסף לזה, תזכירו לעצמכם כל הזמן שסוכר יש בכל מקום, ובעצם הדיאטה המקורית, מה שנקרא, כללה את הדברים האלה. הייתה אמורה להיות בערך 50-65% של פחמימות, כן, מילת הגנאי הזאת, פחמימות, אבל פחמימות בריאות, כאלה שבאות מירקות, וכאלה שבאות מפירות, וכאלה שבאות מקטניות, וגם מדגנים, ולוקח להם הרבה מאוד זמן להתפרק. השומן היה השומן שאמרתי, השומן הבריא, שבא מהחיות שלא חוסנו, ולא קיבלו אנטיביוטיקה, ולא קיבלו הורמונים וכו', וכמובן לא היו במצוקה גם של איך שגידלו אותם, והחלבון גם היה בהתאם. התזונה היום, התזונה האמריקאית, התזונה הישראלית לא שונה בהרבה מאוד, אנחנו קצת יותר ים תיכוניים, הפחמימה הצטמקה ל-30%, השומן גדל ל-35%, החלבון ירד ל-15%, ונוספה קטגוריה נפלאה חדשה שקוראים לה סוכר, וזה בגלל כל הדברים האלה שאתם רואים באנימציה. שפע, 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 לא צריכים להכין עוגיות, פעם היו אוכלים עוגה וחלה בימי שישי, זה מה שהאמא הייתה מכינה, זה מה שהיה לאכול, לא היה שפע, זה מה שהיה. היום ברחוב, ארומה, ארקפה, כולם דואגים שאנחנו נריח את הדברים ונרצה עוד ועוד ועוד ועוד, וזה מצליח להם. פעם היה פסטה שהמאמה האיטלקיה הייתה מכינה, והיא הייתה מכינה את זה עם המכונה הזאת, והרביולי הסקונדי פלטי היו 4 רביולים גדולים, כמו שמגישים בכמה מסעדות בתל אביב ב-150 שקל, לא היה פסטות בריה ואוסם, ואז מה שקורה זה אנחנו מכינים בולונז, אז אנחנו משתמשים בכל הקילו או בחצי קילו, ואוכלים הרים של פחמימות לבנות, וגם אם זה מלא, זה עדיין פחמימה. פירות, כמו שאמרתי, השפע, בייחוד עם השפע של היבוא, לחמים מכל מיני סוגים, החל מהלבנים הפשוטים, וכלה בכל מיני מפונפנים, ואכן בריאים יותר. כמובן הפחמימות, אני גדלתי על קלוגס, האחד והיחיד שהיה, לא שזה היה טבעי ובריא, אבל זה מה שהיה אז. היום יש לפחות 2 טורים של קריות בכל סוג, וכל הזמן אפשר להוציא, אגב, קריות אביביות, וקריות אוריוז, וקריות לבן, וקרם, ובז' ומה שאתם רוצים. כל זה כמובן סוכר, עם עוד סוכר ועוד סוכר. יש פה עוד כמה משקאות, על הקולה אתם כבר יודעים בעל פה כמה כפיות סוכר יש שם. רדבול זה משקה שהוא מלאכותי, מכונה, אולי AI ייצרו אותה, כי יש שם מים, ויש שם מיליון, וקפאין, ומיליון סוגים של כל מיני חומרים שאני לא יודע מה הם, ואני לא רוצה גם לדעת מה הם, אבל זה מכונה made או AI made משקה, גם הוא מלא בסוכר. Nature Valley שלפני 15 שנה הייתה חברה תמימה שנתנה מוצרים לכל מיני כאלה שעושים הרבה אופניים וכושר וכולי. תסתכלו על המרכיבים היום, יש גם סרטון שלי ביוטיוב שמראה ש7 מתוך 10 מרכיבים הם סוכר, שמות שונים של סוכר, וגם פירות יבשים, חברים, כל אוהבי הפירות יבשים, ט"ו בשבט היה לפני חודש, אני יודע, אבל פירות יבשים, אם אתם הייתם אוכלים מישמיש עוד חודש או עוד חודשיים, הייתם אוכלים 1 או 2, לא שקשה לפרק אותו ולהוציא את הגוגו, אבל עדיין 1 או 2, כשאתם אוכלים מישמיש יבש, אתם אוכלים 4-5, כי זה קטנצ'יק וחמוד, המון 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 סוכר, כל מה שנשאר שם, זה אומנם סיבים וסוכר, וגם תהליכי הייבוש הם לא כאלה בריאים היום, משתמשים בגופרית וכולי, תהליכי ייבוש טבעיים, ניחא, אבל השליטה בכמות היא מאוד מאוד קשה, מה שאומר שאיפה שאתם לא מסתכלים, יש סוכר, ולא נשאר הרבה מקום לאוכל שהוא בריא. אז אנחנו נתרכז היום באוכל בריא, אבל לכל הסיפור הזה אני רק רוצה להוסיף שאנחנו חיים גם בעולם שבו אוכל נתפס ונאכל בצורות שונות ומשונות, גם ליד המחשב, כמו שאני עשיתי עד לפני שעה, כשעשיתי חזרה להרצאה הזאת, גם בישיבה בזמן שאנחנו מסתכלים על הנייד שלנו, גם מול מסך כמובן שהוא מסך ענק, שפוגע בציר ההורמונלי ומקשה מאוד על העיכול, וגם כמובן בכל המסעדות חטיפים האלה, כמו שאתם רואים את בחורה הזאת, יושבים ואוכלים ממה שנראה כמו סוג של מקדונלדס. הרבה מאוד על הדרך, הרבה מאוד אנשים קונים סנדוויצ'ים בארקפה או בארומה, ומיד רצים עם זה בהליכה לעבודה. מערכת העיכול שלנו לא יודעת לעבוד ככה, אולי בגיל 20 זה יהיה בסדר, אני מבטיח לכם שבגיל 50 זה יהיה הרבה הרבה פחות טוב, אז יעלו כל הצרבות. לחץ אינסופי,
אחרי האסון של 7 באוקטובר בוודאי ובוודאי, אבל גם לפני זה היה מהפכה משפטית או דיונים על מהפכה משפטית, הרבה אנשים כועסים, כותרות בעיתונים, אפליקציות, הודעות מאנשים מעצבנים, מהבוסים שלכם, מחברים, מקרובי משפחה בחול, שבדיוק קרים באוסטרליה כשאתם ישנים. אנחנו כל הזמן מקבלים הודעות, וההודעות בדרך כלל, כמו שאתם יודעים, החדשות, הן אף פעם לא חדשות טובות. ולכינוח יש לנו את עולם הכדורים והתוספים. 20% מבני 60 ומעלה, ואני לא יודע כמה בני 60 ומעלה יש פה, בשיחה היום, בהרצאה היום, אבל 20% מבני ה-60 ומעלה, לוקחים מעל 10 כדורים ביום, לפני שאנחנו סופרים את התוספים, כי לזה אפשר להוסיף את A, B12, B, C, D, אומגה, פטריה או 2, מה שאתם רוצים. מישהו צריך לפרק את זה. מערכת העיכול המסכנה והקטנה שלנו, הגוף שלנו, צריך לפרק את זה. גם מערכת העיכול וגם הכבד, כיס המרה והכליות אחרי זה, צריכים לפרק את זה, וזה עומס פנומנלי על הגוף שלנו. אין פלא שתוחלת הבריאות שלנו הידרדרה. והתוצאה היא הדבר הזה. האדם מתפתח בצורה יפהפייה מהקוף לאדם הקדמון, לאדם הצד, הלוקטים למיניהם, לאדם המודרני, והאדם המודרני של היום הוא אדם שמן, שמן מאוד באופן לא בריא, אם עוד שקל 90 תגדילו, ויש לכם משקאות שהם לא פרופורציונליים לכלום, זה כמעט 1.5 ליטר להסתובב איתו של כל הספרייט, דיאטים וכאלה דברים. זה המצב, זה היה עד עכשיו שלב החדשות השחורות, ומפה אנחנו צריכים לחזור אחורה ולשנות את דרכנו. אז בואו נסתכל קודם כל. יש כמה תובנות כבר, ותודה לאל שיש לנו את העולם המודרני, כדי שיגיד לנו, יחקור הרבה מאוד ממה שהרפואות המסורתיות אומרות, גם הרפואה הסינית, וגם הרמב"ם, וגם הרפואה הערבית היוונית, וגם הרפואה האיורבדית. הם מאמינים בכל מיני דברים, באנרגיות ובעונות, ובטריות, ובאורגני, ובלאכול מיד, ובלא להרוג דברים, וכו' וכו' וכו'. היום יש גם המון מחקרים שמראים לנו מה קורה בתוך הגוף שלנו בכל מיני מצבים, ומסבירים למה הרבה מאוד מהדברים שקורים לנו קורים לנו. אז הנה כמה דוגמאות לתזונה בריאה שהופכת בעצם שהיא תרופה לכל דבר. קודם כל, המייקרוביום, אתם שמעתם על זה הרבה מאוד, מה שקורה במערכת העיכול, מערכת העיכול היא המוח השני שלנו. יש לנו את המוח הזה, יש לנו את המוח השני, והמוח השני אחראי קודם כל על מערכת החיסון שלנו, ב' גם על ייצור של סרוטונין למשל. אתר הייצור הסרוטונין העיקרי הוא במערכת עיכול, ולכן אם המצב רוח שלכם לא טוב, למשל, או אתם שוקעים בדיכאון, שווה קודם כל לבדוק את המערכת עיכול שלכם, ויש המון בדיקות היום שמסתכלות על בודקות את הקקי ודם וכולי, ומשוות, וגם שתן, ואפילו גם בנשיפה, שבודקות את החיידקים שנמצאים לכם במערכת העיכול, ואפשר לתת כל מיני חיידקים, ואפילו צואה, כדי להביא לתיקון ולשיפור של דברים. אני לא חסיד גדול של כל הכדורים המאוד מאוד ספציפיים שמכניסים חיידק ספציפי אחד לתוך המערכת, אבל אני רואה, אני חי בעמי, ואני רואה שיש כבר היום כל מיני תוספים שהם ספציפיים לשיפור מצב רוח, לשיפור זיכרון, לשיפור מערכת החיסון וכו'. מאמר נפלא שיצא בטיים מגזין לפני 2 או 3 אם אני זוכר נכון, אבל הוא בעצם צידד בזה ששימו לב למה ייתכן ואוכל הולך להיות התרופה הטובה ביותר הקיימת. ובעצם פה יש רוחמניות במזרק, אבל המטרה הייתה לא להגיד שאפשר לייצר משהו מוחמניות ולהזריק אותם, אלא המאמר בכלל מתעסק באוכלוסיות, כי בעצם כמו שלא יפתיע אתכם, האוכלוסיות העניות ביותר הן אלה שאוכלות הכי גרוע. ובעצם זה היה איזשהו ניסיון בניו ג'רזי ובפילדלפיה, שהיה סופר שבו ברגע שהרופא אמר לך מה אתה צריך לאכול, אז אתה הלכת וקנית, או קיבלת את האוכל שהומלץ לאכול, שהאוכל הוא אוכל שהוא מרפא, כמו שורש נהרי, שהוא טוב מאוד לאיזון של הכבד ולניקוי של הכבד, כמו קינמון, כמו ירוקים למיניהם וכו' וכו'. וראו שאנשים שסבלו מסכרת והשמנה וכולסטרול גבוה ומחלות לב, היה שיפור פנומנלי בבריאות שלהם, כשהדברים האלה הפכו להיות accessible להם, כלומר הם יכלו באמת להשתמש בזה.
וזה היה כמובן בתוספת לתרופות שהם קיבלו, אבל זה לא היה רלוונטי, כי התרופות לא עבדו מספיק טוב, עד שלא טיפלת באורח החיים שלך, בעצם בתזונה שאכלת. תן עוד 2-3 דוגמאות של איך תזונה משרתת אותנו, או איך תזונה היא בעצם תרופה לכל דבר. קינמון, הרבה מאוד אנשים אוהבים קינמון, ואני יכול להבין, זה מתקתק, זה קצת חריף, זה מחמם, זה נפלא. הנה מאמר שפורסם ב-2019 בעצם, שבדק את השימוש של קינמון בחולי סכרת, ובעצם הוא רצה לבדוק מה מצבם של אותם חולים, כלל 10 מחקרים ו-543 מטופלים. צריכת קינמון על בסיס יומי בשילוב הטיפול התרופתי, הייתה הרבה יותר יעילה מטיפול תרופתי בלבד. גם הוריד את הסוכר בצום, גם את הסוכר בדם, גם את הכולסטרול הרע, גם העלה את הכולסטרול הטוב, וגם הוריד את השומנים בדם. אני לא נכנס פה לפרטים הקטנים של המחקר, כי זה לא שיעור במחקר, אבל זה עבד, זה עובד. עוד תזונה שטובה ללחץ דם, למשל, הרבה מכם אולי לא יודעים, יש לי הרצאה שלמה רק על לחץ דם, אבל אפשר לשתות 0.5 ליטר של מיץ סלק, טרי, והוא מוריד את לחץ הדם הסיסטולי, זה הלחץ הגבוה, והדיאסטולי, ב8-10 יחידות. זה המון, אין תרופות כמעט שמורידות את זה בכמות כזאת, בשביל זה בלחץ דם הרבה פעמים מוסיפים עוד תרופה ועוד תרופה ועוד תרופה ועוד תרופה, וההורדה הזאת היא נשמרת ל-24 שעות. עכשיו, אני לא אומר מזה שאתם צריכים לשתות מיץ סלק כל יום, כי מיץ סלק גם יכול להעלות את הסוכר ברמות מסוימות. אני רק אומר שזה עוד הוכחה ששימוש נבון בתזונה נכונה, למחלה הנכונה, לחוסר האיזון הנכון, יכולים ממש לשמש כתרופה. כנ"ל לגבי תרד, שעתיים אחרי שהשתמשו באוכל שיש בו הרבה ניטרטים, כמו תרד, הייתה ירידה בלחץ דם, ירידה בלחץ דם הסיסטולי, ירידה בדופק, גם הדופק נרגע, וכו' וכו'. אנחנו לא ניכנס לפרטים, אבל אני רק רוצה להראות לכם שטויות, תרד, סלק, דברים שנמצאים הרבה פעמים במטבח הישראלי, ובטח בעונה הזאת. ולא יכולתי שלא לדבר על דוחן, אהוב ליבי. האם דוחן, יש לו שם הרבה יותר יפה באנגלית, מילט, יש לו איזושהי השפעה על מחלות מטאבוליות. אז ועוד איך, 19 מחקרים, 800 מטופלים שסבלו מאו סוכר או קולסטרול או לחץ דם או השמנה או כולם, צרכו דוחן במשך 21 יום לפחות עד 4 חודשים, ומה שראו זה שהייתה ירידה ברמות הסוכר, הייתה הורדה של הכולסטרול הרע, 9%, הייתה עלייה בכולסטרול הטוב, זה נדיר מאוד, גם סטטינים, אותן תרופות שמורידות כולסטרול רע, לא מעלות כולסטרול טוב, עלייה של 6%, ירידה של 10% בשומנים בדם, ירידה ב-BMI, אוקיי? במסת הגוף, 7%, וירידה בלחץ דם של כ5%. אז זה לכל העניין אוכל ותרופה. מה אוכל לא בריא יכול להביא? מחלה. יש פה מחקר שפורסם, נדמה לי, אבל עד שהוא פורסם 2013, הוא פורסם ב-18, אם אני זוכר נכון, מחקר שבדק את הריסק פקטורים, או גורמי הסיכון ב-188 מדינות, בין השנים 1990 ל-2013, איך קוראים לזה? לשבץ. מה ראו שמה? תסתכלו על הסיבות. הסיבה מספר 1 היא לחץ דם גבוה, הסיבה מספר 2 היא דיאטה שיש בה מעט מדי פירות, מספר 3 מסת גוף או משקל עודף, מספר 4 דיאטה שיש בה יותר מדי נתרן, מספר 5 זה עישון, עישון זה לא אוכל, ואז מספר 6 דיאטה שהיא דלה בירקות, וכו' וכו' וכו', הכל כמעט קשור לתזונה. יש גם לחץ, אם אני זוכר נכון, יש גם עישון פסיבי, וכו' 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 וכו', הכל קשור לאוכל שאנחנו מכניסים דרך הפה. המחקר כלל מעל מיליארד אנשים, ומה שהוא ראה זה ש90% מהנטל שקשור לשבץ, ולא קשור לאיבוד עבודה, טיפול תרופתי או תמותה, קשור לגורמי סיכון שאפשר לשנות. תשנו את התזונה שלכם, לא תמותו משבץ, זו עובדה קיימת. נכון שיש גם פרמטרים גנטיים, עזבו, אנחנו לא יכולים לחיות עם הגנטיקה, את הגנטיקה אנחנו כרגע לא יכולים לשנות, מעט מאוד בקטנה. מה שאנחנו כן יכולים לשנות זה את האורח החיים שלנו ואת התזונה. אז מה הכללים של הרפואה הסינית ביהיו מזונותיך תרופותיך, וגם הרמב"ם אומר דברים דומים, וגם האיורבדה בסגנון טיפה אחר אומרת, קודם כל לאכול ארוחות קבועות. הרבה מאוד אנשים פוסחים על ארוחת הבוקר,
אני מבין שלפעמים יכולים להיות לא רעבים, אבל תחשבו שאתם קמתם נגיד ב-5 או 6 או 7 בבוקר, ואז אתם עונים לאימיילים, קוראים חדשות, לוקחים את הילדים, מכינים להם אוכל, לוקחים אותם לגן ולזה, עובדים כבר בעבודה פיזית או עבודה של אימיילים, מבזבזים הרבה מאוד אנרגיה צ'י, ואתם אומרים לעצמכם, אני אוכל רק ב2 בצהריים, לא בא לי. אז זה לא עובד ככה. צריך למצוא מה אפשר לאכול, יש פתרונות לכל דבר. אז בוקר זה כמו קיסר, זה לא הכל כלולי כמו במלונות באילת, זה אוכל שהוא נגיש ומונגש למערכת העיכול וקל לעיכול. צהריים זה כמו נסיך וערב זה כמו אביון, המטרה של הגוף שלנו זה להיכנס בעצם לתהליך של שינה, כל אוהדי ה-16-8, דיאטה שעד השבוע קיבלה רק הילה וכותרות נפלאות, ימצאו את זה בקלות, כאילו יש לי מטופלים שאם אני נותן להם למצוא תזונה ואני מבקש מהם לא לאכול עד שעתיים לפני השנה, זה נשמע אסון, אבל אם הם ימצאו כי מישהו אמר להם 16-8, או הם קראו את זה לאישה או בישראל היום, או אין לי מושג איפה, אז וואלה, פתאום זה קל נורא. אז 16-8 חטפה איזשהו בומבה קלה עם הסיכון להתקפי לב, כמה זה אמיתי אני לא יודע, אבל זה לא נורא משנה, כי אני במילא לא תומך בתזונה הזאת, אבל בשיטת אכילה הזאת, אבל לפחות המטרה היא לסתום את הפה שעתיים לפני השינה, לאכול לאט ורק לאכול, לא להסתכל על הניידים, לא לקרוא חדשות, לא לקרוא אימיילים שיעצבנו אתכם, לא לקרוא וואטסאפים שיעצבנו אתכם וידאיגו אתכם, כי העיכול, האוכל עולה למעלה, אחרי זה מתפלאים שיש ריפלוקס, שיש צרבות, כל מיני דברים שהאוכל נתקע לכם פה, בגלל שאתם מתעסקים בדברים אחרים במקום לאכול וליהנות מהטעמים והמרקמים וכו'. מידה אחת לא מתאימה לכולם, מה שמתאים לבן אדם אחד לא מתאים לשני, והמטרה היא לאכול עד רבע שעה לפני ששבעים. רבע שעה זה הזמן, אבל הרעיון הוא לאכול דקה לפני שאנחנו מרגישים כבר שבעים, לשתות הרבה, אבל לשתות רק פושר וחם. כל עולם הקירור הגיע אלינו לפני 100 שנה, כשחמורים הסתובבו בישראל עם קרח ושברו אותו, לפני זה לא היה קירור, וככה אנחנו אמורים לאכול היום הכל, מקורר, גם ירקות ופירות, אפילו תפוחי אדמה, דוחפים את הכל במקרר, וזה משפיע על מערכת העיכול שלנו, ולאכול ארוחות מאוזנות שכוללות את הטעם ואת האנרגיה ואת העונה ואת שיטת הבישול המתאים. אוכל זה לא רק אוכל, נכון שאם אתם קונים שווארמה אצל אין לי מושג מי, ואתם פשוט מקבלים את המנה הזאת, אז אתם אומרים, טעים לי או לא טעים לי, אבל למזונות יש טעמים שונים, חריף, חמוץ, מתוק, כל מיני כאלה דברים. יש להם אופי טרמי שונה, אנחנו עוד שנייה נדבר על זה. יש להם פעילות רפואית, אתם מכירים את זה. אנשים שמעו בטח וראו שאם אתם נגיד צורכים שום או ג'ינג'ר או אורגנו וכו', זה יכול לעזור לכם, יש לכם דלקות בגרון, חיידקיות, לפעמים גם וירליות, לא משנה. אז יש דברים שיש להם פעילות רפואית, אני אתן כמה דוגמאות בהמשך. הם יכולים לייבש אתכם אם יש לכם הרבה מאוד לך, הם יכולים לחלח אתכם אם אתם יבשים, הם יכולים לפזר דברים, הם יכולים לחזק דברים, יש להם מינרלים וויטמינים, יש להם כיוון אנרגטי, הם גדלים בעונות שונות, ושיטות הבישול השונות יכולות לתת איזשהו חותם אנרגטי שונה. בואו נסתכל שנייה על האנרגטיקה של האוכל. יש מזונות שהם מחממים, יש מזונות שהם מקררים, אתם מכירים את חלקם. אם אתם שותים קינמון, אם אתם אוכלים ג'ינג'ר, אם אתם אוכלים פלפל חריף, הכל עולה למעלה, אתם מרגישים חמים, אתם מעדינים, אתם מסמיקים, אתם מזיעים. אם אתם אוכלים בננה, אבטיח, מלון, חלב, עגבניה, מלפפון, עצות, טופו, אלה כל מיני דברים שהם מקררים, הם נועדו לשימוש בקיץ. אנחנו צריכים לאכול אבטיח, כי אבטיח משתן אותנו, וככה הוא מקרר אותנו, נורא נורא נחמד. ובאמצע יש כל מיני אנרגטיקה, ולכן יש לזה משמעות, כי אם מישהו סובל מאיזושהי מחלה דלקתית בעיכול, או אם הוא סובל מיובש, אז אוכל שהוא חם ומייבש, ייבש אותם עוד יותר. אני אתן דוגמאות. אז הטעם החם והחמים מחזק צ'י, מחמם, מפזר הרבה מאוד פעמים, מגייס את מערכת החיסון. הטעם הקר למשל יכול לעזור בקירור של חום פנימי, למשל בגיל המעבר, כשנשים סובלות מגלי חום ומהזעה ומעצבנות ומיובש וכו'. הוא יכול להרגיע נפש כמובן, אתם יודעים את זה בעצמכם, כשחם לכם אתם מעצבנים, כשקר לכם, כשחם מאוד, בקיץ אנחנו מעצבנים, כשקר ונעים אנחנו מתכנסים ואנחנו מרגישים יותר רגועים.
אבל מה שעוד יותר חשוב, לא פחות חשוב, סליחה, זה אופן הבישול. ופעם היה נורא צנוע, היה בור או היה מדורה, וזה מה שהיה. לא היה מיקרו, ולא היה דריירים, ולא היה דיפ פריירים, ולא היה כל הדברים האלה שיש לנו היום. זה שינה לנו בכלל וגם השפיע על הבריאות, דברים שלא היו פעם, אפילו לא היה על מה להשוות. עכשיו יש לזה משמעות מכיוון שככל שאנחנו הולכים לכיוון הזה, אנחנו מייבשים יותר ויותר את האוכל שלנו ומחממים אותו. כלומר שאנשים למשל שסובלים מגלי חום ואו עצירות, אם הם אוכלים מנגל כל הזמן, החל מאפריל נגיד מאי, ולא מחכים ליולי-אוגוסט או ליום הולדת ספציפית, הם אוכלים אוכל מאוד מאוד יבש, שימשיך לגרום להם לייבש אותם מבפנים ולגרום להם לעצירות. לעומת זאת, אנשים שהם לחים מאוד ושמנים מאוד וכו', אם הם אוכלים אוכל שהוא מאוד מאוד לח, זה יתרום עוד יותר ללחות שלהם. בנוסף לזה אפשר להוסיף עוד שיטות שכמובן הן חדשות לגמרי, כל הנושא של שייקים ומיצים, כל הנושא של ההנבטה כמובן שקיים ונותן הרבה מאוד דברים, כעוזר בגדילה וצמיחה ומעשיר מינרלים וויטמינים, כל הנושא של כבישה שבא ממסורות שבעצם רצו לשמר דברים, בייחוד בחורף, בייחוד באזורים שקר בהם, שהם נפלאים, מרינדות למיניהם שמשנות את הטעם לגמרי, מי מכם שמשתמש בטופו או מתאב טופו, יודע שלטופו אין שום טעם. מה שיפה עם טופו, אנחנו יכולים כל הזמן לשנות. טופו, האנרגטיקה שלו היא מקררת, יחד עם זאת, אם אנחנו נשרה אותו בסויה, בצ'ילי, בג'ינג'ר וכו', אנחנו ניתן לו מרקם בכמה שעות, אנחנו ניתן לו אנרגטיקה סופית, שהיא הרבה יותר חמה ממה שהיה הטופו המקורי, ויש לזה משמעות. כי מישהו יכול להגיד, אני אוכל טופו כל הזמן, השאלה איך אתה אוכל את זה. אז צריך לפנות למטפל או מטפלת או לאנשים שמבינים בתזונה, כדי שהם יעזרו לכם לעשות את זה. לכן נורא חשוב, גם כשאתם מדברים עם מטפלים או מטפלות שלכם, או אם אתם מחפשים היום עם מי לעבוד, הרבה פעמים אנשים, כשאני מטפל טיפול תזונה, או אצלי לפחות הוא 1.5 שעות, ואני דן לעומק עם מה האנשים, מה המטופלים או המטופלות אוכלים. אז אנשים אומרים, אני מת על מרקים. איזה מרק אתם אוכלים? מרק מיסו, שהוא מאוד מאוד בריא, והוא מאוד מאוד מזין, עם פטריות ועם מצות ועם טופו, והוא קל מאוד לעיכול, או מרק למשל מינסטרונה, שהוא עם פסטה ועוד המון ירקות ועם עגבניות וכו', והוא מרק הרבה יותר פחמימתי והרבה יותר קשה לעיכול, למרות שהוא אחלה מרק והוא נורא טעים ואני בעדו לגמרי, אבל צריך לדעת מתי אוכלים אותו ולמה. גם כשמישהו אומר אני אוכל סלט, איזה סלט אתם אוכלים? יש את הסלט השמאלי שהוא סלט ירוק, סלט שהוא הרבה יותר מניע, מקרר, מנקה וכו'. יש את הסלט שאתם מכירים, נגיד עם קינוע או טבולה, למרות שזה לא נראה כמו טבולה, זה קרוב ודאי לא. ויש סלט פסטה, שקוראים לו סלט פסטה, אבל בתכל'ס זה פסטה, מה זה משנה ששמו שם כמה עגבניות ועוד גבינת פטה אני חושב. זה סלט הרבה פחות בריא, זה סלט שיש בו שומן, שאולי הוא פחות בריא, תלוי מה שמים שם, הרבה יותר מלח, אם זה גם עם זיתים וכל מיני כאלה דברים, והרבה פחמימות, זה פסטה כמו שאתם רואים, פסטה לבנה לחלוטין. וכנ"ל לגבי שימוש בחלב או מוצרי חלב, יש לכם צזיקי שזה נמרח כמו הטחינה אצלנו, ממרחים שהם נפלאים וגאוניים, כיוון שמצד אחד הם מכילים איזשהו משהו שהוא מזין ומקרר, ומצד שני יש שם גם בצזיקי, יש שום, יש מלפפון, יש אמיר, דברים שהם מקררים ויוצרים תנועה. לעומת זאת אפשר לקחת את החלב או את השמנת, לעולם המנה האחרונה הזאת שאתם רואים פה, שוקולד, עם שוקולד חלב, מאוד שמנת, אחוזים מאוד גבוהים, מרקם כנראה שיהיה מאוד כבד למערכת העיכול, ולצורך העניין גם הוסיפו גם תותים שהם סך הכל בריאים, אבל הכל ביחד יוצר מנה מאוד עשירה, מאוד פחמימתית, מאוד סוכרית, ולכן צריך לדייק בדברים האלה וגם נשים לב מה אתם אוכלים, כי זה שאתם אוכלים מרקים כל הזמן או סלטים, אני מת על סלטים ואני אוכל סלטים, תגדיר, דבר, ואז אנחנו נבין ממה הסלט הזה, כי לכל סלט יכול להיות פעילות אחרת, הסלט הזה מאוד משמין לאנשים מסוימים, הסלט הזה מאוד מנקה, ואנחנו עוד מעט נראה כל מיני דברים אחרים שיכולים לנקות ולעזור לנו להיות יותר בריאים. יש גם את כל הטעמים, אנחנו לא ניכנס לכל אחד ממה שהטעמים עושים, אבל יש משמעות לזה, הטעם החריף, כמו שאתם יודעים, כשאתם עושים ואתם כזה יוצא אש, זה כי זה טעם שהוא מניע ומפזר
ומרחיב, יש לכם דוגמאות. יש בצד השני את הטעם המר, שאתם מכירים את הפרסומת אפילו של ספלנדיק, שתהיה גדול תבין ותאהב, טעם שהוא מנקז, טעם שהוא עושה דיטוקס, טעם שהוא אנטי-דלקתי, אחד מהטעמים הבריאים ביותר לצרוך, אבל לא כולם אוהבים אותם, צריך להתרגל אליהם. יש את הטעם המקרר, כמו את הטעם החמוץ, טעם הלימון, שגם הוא מקבץ, סופח, משמר, מצוין בהמון המון מובנים, ויש משמעות לכל הטעמים האלה. עכשיו, לדעתי רק ראיתי במאסטר שפים ובמטבחון, איך שקוראים לתוכנית הזאת, שבו אנשים מתעסקים באמת בלנסות ולהבין את 5 הטעמים, ולהבין מה הם עושים, איך הם מרגישים על הלשון, ומה הם עושים לך אחרי זה בגוף. רובנו מכניסים פנימה, בלי לשים לב לרגע, מה קורה שם. אז אם אנחנו מסתכלים על דוגמאות לארוחות לאורך כל היום, אז ארוחת הבוקר, קודם כל, כמו שאמרתי, היא קריטית, היא מחזקת, היא ממלאת את המצברים, הקיבה והטחול הם בזמן השיא שלהם, ב7 עד 11 בבוקר, ולכן זה מאפשר עיכול אופטימלי. מה שמומלץ, ואתם יודעים, גם הגנרטורים וגם עובדים על חום. אנחנו, כדי שדברים יהיו קלים לפירוק, ושהגוף שלנו ידע מה לעשות עם הדברים האלה, לייצר צ'י ולייצר דם, אנחנו צריכים לאכול אוכל שהוא חמים, כלומר אוכל שהוא בושל, דייסה למשל, עם דגנים, לא משנה, זה יכול להיות דוחן, שיבולת שועל וכו', בקיץ זה יחיטה כי יותר מקררת. צריך להימנע מכל המזונות הקרים, להתחיל את הבוקר עם יוגורט יופלה, או עם פרופ, טעים ככל שזה יהיה, זה לא בדיוק הדבר הנכון. עכשיו, שוב, תגידו לי, אבל לא יודע מה, הילד שלי בן 16 זה מה שהוא אוהב לאכול, בגיל 16 זה סבבה, בגיל 40 ומשהו זה קצת יהיה פחות טוב, ואז נתחיל לראות סוכר עולה וכולסטרול עולה וכל מיני דברים שאנחנו פחות רוצים. הגוף רושם, ולצערנו הרב אנחנו לא יודעים מתי הוא יגיד את דברו. ארוחת הצהריים צריכה להיות משמעותית וחמימה, אבל עדיין כזאת שתומכת במערכת העיכול. דגנים, ירקות, קטניות, אפשר גם דגים, אפשר עוף מדי פעם, או סלט. בארוחת הערב, יאנג העיכול שלנו, כלומר המכונה הזאת שעובדת את העיכול, מפרקת את האוכל, מזרימה את הנוטריאנטים ואת כל הדברים שפורקו מהאוכל, נחלשת. והיינו זה שעולה, כלומר שעות החושך בעצם, אנחנו נעשים עייפים יותר, וככה גם מערכת העיכול. לא רק שאנחנו נרדמים ונעשים יותר, קשה לנו יותר להקל דברים, לקרוא אימיילים, לעבד, לחשוב, לכתוב, גם למערכת העיכול שלנו. אז הארוחה צריכה להיות קטנה יחסית, לתמוך בתהליך הניקוי ולתמוך בכניסה של הגוף לתהליך של שינה. עכשיו אנחנו מתרכזים באביב, אז בואו נדבר שנייה על האביב, זה כמה שקופיות האחרונות. וקודם כל בשביל להיכנס לאביב אני רק רוצה להגיד לחשיבות האכילה העונתית. קודם כל הרפואה הסינית הסתכלה על הקשר בין המקרוקוסמוס לבין המיקרוקוסמוס, וזה לא משהו פילוסופי בצורה הזויה. זה אומר שהם חיו לפי העונות ולפי הסביבה שבה הם חיו. אז לא היה ערים, מי יודע מה, כשהרפואה הסינית היו כפרים. אז האם הם חיו בכפרים ליד הים, האם הם חיו ליד הרים, היה שם ארוחות, היו הצפות, היו נהרות, היו דברים, כל זה משנה את האנרגטיקה שהגוף שלנו נחשף אליה, ומה שקורה בחוץ מהדהד בגוף שלנו, ואתם יודעים את זה. כשלח בחוץ, כשאחוזי הלחות בישראל עולים ל-90%, אנחנו מרגישים לחים יותר, אנחנו גם לחים יותר, מגעילים יותר, מזיעים יותר, איך שתרצו לקרוא לזה, זו עובדה קיימת. אז הרעיון הוא של הרפואה הסינית היא לשמוע לעונות ולמשמעות של מה שקורה בהם, ולהבין שמה שקורה בחוץ מהדהד. זה עוד יותר רלוונטי היום, מכיוון שהיום אנחנו בחדרים כמו החדר הזה שאתם רואים פה, בטוניאדה, עם וי-פיי בתוכו, עם המון תאורה בתוכו, עם המון חשמל בתוכו. הדברים האלה משפיעים על הגוף שלנו, לכן כל עולם ההרקה נכנס לאנשים שמתעניינים בזה, אני עוד אזכיר את זה עוד שנייה גם כן, אבל אנחנו מגיבים גם לסביבה שסביבנו, ולכן מומלץ למשל שלחבות את הווי-פיי בלילה, או לא, שלא יהיה לכם ראוטר בחדר שינה, ולא להטעין את הניידים ליד הראש שלכם, כי זה מחמם לכם את הראש, וכו' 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 וכו'. עכשיו, כל הדבר הזה נועד להגיד שלעונות יש שם משמעות ענקית שמהדהדת גם אצלנו. בקיץ אנחנו יותר חם לנו, אנחנו יותר מזיעים, זו דרך של הגוף להתקרר, המזגן הכי טוב בעולם. בסתיו אנחנו משילים, כמו שיש את השלכת בחוץ, הזדמנות נפלאה למשל לרוקן את ארון
בגדים או את המזווה מכל מיני ג'יפה שנאגר בשנה. ככה גם אנחנו מתייבשים יותר ומרגישים באמת יותר יבשים, כי אנחנו בעצם בעונת הסתיו. בעונת החורף, שהיא העונה הקרה ביותר, זו עונה שבה אנחנו אמורים להיות כמו דובים, גם אם אנחנו חיים בישראל, לאגור, לעשות פחות, לחשב מסלול לקראת השנה הבאה אלינו, כדי שבאביב, זו העונה הזאת, הכל יפרח, הכל ינבט, הכל יצמח, ואנחנו נוציא לפועל את כל חלומותינו. אם אנחנו מסתכלים על הכתבים הסיניים, אז מה שקובעו, וזה בתרגום, כתוב ששלושת החודשים של האביב, הם בעצם נועדו להימרח, מה שנקרא, ולפרוח ולהתפשט, שהשמיים והארץ בעצם מביאים לחיים, והכל בעצם גדל וצומח עד שאנחנו מתחילים לראות את הפרחים, וזה מה שאנחנו רואים עכשיו. נכון שישראל היא קרובה מדי לקו המשווה, או קרובה הרבה יותר ממדינות אחרות, ולכן אנחנו רואים לפעמים, תלוי בחורף שהיה לנו, צמיחה ופריחה הרבה יותר מוקדמים, אבל בגדול זה הרעיון סביב האביב. עכשיו, מה זה אומר? האביב בחוץ גם מהדהד בנו כבני אדם, זה זמן לצמיחה, האיכות של העץ והרוח היא זאת שמבטאת תנועה, צמיחה, התרחבות. אנחנו יוצאים מהחורף, שהרבה אנשים, אני למשל ביניהם, מוריד הילוך לריצה פעמיים בשבוע נגיד או משהו כזה, לעומת האביב והקיץ שבהם יכול להיות שאני ארוץ יותר, יעשה יותר פעילות ספורטיבית, יהיה יותר בחוץ, יעשה יותר הליכות, ילך לשחות בים, כל מיני כאלה דברים, צמיחה, התרחבות, תנועה. מצב הגוף והנפש בעצם, על פי האביב הסיני, קשורים לכבד ולבן זוג שלו שזה כיס המרה, והם משפיעים גם על האיברים והרקמות שמיוחסים אליהם, כמו העיניים, אם הכבד שלנו מאוזן, אנחנו רואים בצורה בהירה וחדה הרבה יותר, זה מאפשר לנו גם להוציא לפועל את כל מה שאנחנו רצינו להוציא. הגידים והרצועות שלנו יהיו יותר גמישים, וצריכים להיות יותר גמישים אם הם מאוזנים, כדי שאנחנו יכולים לבלות הרבה יותר בחוץ, ללכת יותר לרוץ, לשחות, לעשות כל פעילות שאתם רוצים. בעבר להזכיכם זה היה בערך להיות בשדות החקלאות, מה שנקרא, ולעבוד את האדמה עד תום. מצב הכבד גם משפיע, מעיד על הזרימה וכמה היא חופשית של צ'י ודם, שבעצם ככל שהוא יותר חופשי ובריא, ככה הוא מאפשר לנו לממש את הצמיחה ואת ההגשמה שלנו. כלומר, כל הרעיונות שישבתם ותכננתם בחורף, אם התנועה של הצ'י והדם בריאה וחופשית, האדם יהיה גמיש, יהיה חד, יהיה בהיר, יהיה לו ברור מאוד מה הוא רוצה לעשות. הנה הגיעה השנה החדשה, או עכשיו אנחנו מתחיל להתחמם יותר, מתחיל להיות יותר נוח להיות בחוץ וכולי, אני עכשיו עושה 1, 2, 3, 4, 5 בצורה מאוד ברורה. בחורף זה הזמן הכי טוב לשבת ולהגיד, בסתיו מה עבד ומה לא עבד, בחורף טוב, עכשיו הבנתי מה עבד, מתחילים לתכנן תוכניות, באביב מוציאים אותם לפועל. הצבע שקשור לאלמנט ולעונה זה הירוק, לא מפתיע, אביב זה ירוק, והטעם שמאזן אותו זה החמוץ, כי אם האלמנט הזה, אם הכבד יוצא מאיזון, אנחנו all over the place, אנחנו רוצים גם וגם לעשות מיליון דברים. הטעם החמוץ הוא טעם מקבץ, כמו הטעם עצמו, והוא טעם שעוזר קצת לאזן, אנחנו צריכים קצת ממנו, אבל כדאי שהוא יהיה גם לפעמים. אז התזונה שתתמוך באביב בעצם היא כזאת שעוזרת בעצם לעלות למעלה ולהתרחב, והטעמים יהיו המתוק והארומטי שהם מאוד יאנגים, חרפריפים כאילו לכיוון החריף, וגם קצת מעט חמוץ למקרה שהכבד יגזים, או אנחנו נכניס עצמנו ליותר מדי לחץ, יותר מדי עשייה, ונתחיל לבזבז אנרגיה ולהתחרפן מה שנקרא, שמישהו יעזור להגן אותנו ולהוריד אותנו למטה. בעצם הכתבים הסינים אומרים ש-during spring and summer אנחנו צריכים להזין את היאנג שלנו, את הלהיות בחוץ, את העשייה, אנחנו יותר בכיוון החוצה, flourishing, כלומר פורחים מה שנקרא, ומשתמשים באנרגיה שלנו, זאת שאגרנו בחורף, כדי לצמוח, זו עונת הצמיחה. אז מה הטיפים לאביב מושלם? בשאיפה, כן? צריכה של תזונה כלילה ואביבית שיוצרת תנועה, ירוק אבל לא רק, עלים ירוקים, חסה, מנגול, תרד, רוקט, אנדיב, רשד, גרגיר הנחלים, כל מיני תבלינים ירוקים, אני מדבר על פטרוזיליה, אני מדבר על כוסברה, אני מדבר על נאנה וכולי, מה שאתם אוהבים.
סלרי, אפונת שלג, תרמילים כאילו, אספרגוס, ארטישוק, גם ירוקים, גם משתנים, גם מניעים, גם מנקים, גם טובים לדיטוקס, אותו דבר שאני פחות אוהב את הסיסמה הזאת, כי הרבה פעמים זה הולך לעולם האבקות, אבל בהחלט משהו שעוזר לנקות את הכבד ולהשיל את השומנים, גם אם השמענו באמת בחורף, להשיל את התזונה הכבדה שאכלנו כדי לאגור אנרגיה. קרישה, ברוקולי, כרוב ניצנים, שומר, קולורבי, גם מלפפון שהוא מקרר, גם צנוניות שיוצרות תנועה, וסלק שהוא מרפא ומוציא החוצה. אלה דברים שיכולים מצד אחד להזין, מצד אחד לנקות. קטניות, בייחוד הירוקות, שועית מש, פול, יש לי פול עכשיו, קיבלתי במשק חביביין פול, יש לי פול טרי עכשיו, נפלא, אזוקי, אדממה, אפונה, שכחתי, לא קטניות, התכוונתי לכתוב אפונה, ידעתי שתהיה טעות אחת לפחות במצגת, פטריות כמו שיטקי, קורדיסף שהיא יאנגית, דגנים כמו שיבולת שואל, דוחן במידה מסוימת, פריקי, גריסים, שיפון, אגוזים וזרעים כמו דלת שהיא מנקה, מזינה ומנקזת, שקדים, שקדיה פורחת, זה היה בפברואר, עכשיו אנחנו יכולים לאכול אותם, פירות כמו תות השדה, תות עץ, תפוח ירוק, דברים שנראים ירוקים או חמוצים, ובסוף העונה של האביב אנחנו נראה גם את השזיפים, שסק, מישמיש, כולם בסדר גמור, טעם חמצמץ, עם הרבה מאוד סיבים, דברים שמצד אחד מזינים, מצד שני לא מגזימים. תבלינים, חרדל, יש חרדל בר עכשיו, לכו לקטוף, תהנו ממנו, תעשו ממנו פסטו, קורקום, כמון, פלפל סצ'ואני, שהוא פלפל הרבה יותר עדין, כל התבלינים האפיצים כמו זעתר והחברים שלו יכולים להיות מצוינים ליצור תנועה ולהניע אותנו מהקורסה. מה אנחנו צריכים להפחית? אנחנו צריכים להפחית אוכל כבד, ואו כזה שיעצבן את הכבד יותר מדי, או כזה שייבש מדי. קפאין, אני לא אומר לא, אני שותה קפה אחד ביום, אני שותה אותו בבוקר, השאלה איך שותים קפה, איזה סוג קפה, עם מה זה בא, בדרך כלל זה הרבה פעמים בא עם עוגה, וזה בא עם חלב, זה בא עם סוכר, וזה בא עם כל מיני כאלה דברים, פחות טוב, מייבש וגם מעצבן. אלכוהול באחוזים גבוהים, בשר אדום, בשר משומר או אוכל משומר, אלה דברים שהם מאוד מחממים, ומאוד יכולים לעצבן ולהעיק על הכבד, אוכל מטוגן כמובן, או אוכל מיובש מדי, כל ה-air, dryer, fryer, איך שקוראים לדבר הזה, תיזהרו ממנו, זה אומנם כמובן נטול שמנים וכו', אבל אנחנו לא נועדנו לאכול צ'יפס וקרקרים כל הזמן, אנחנו נועדנו לאכול אוכל שיש בו נוזלים, ככה הוא גדל באדמה, ככה הוא בא אלינו, ויש בו סיבים ונוזלים וכו', לא צריכים לייבש אותו, גם אם זה ייבוש ללא שמנים, אחלה, זה לא אומר שאנחנו צריכים לאכול את זה, זה ייבש אותנו, אל תתפלו אחרי זה שיש לכם עצירות. נטרן כמובן, בישול כבד כמו חמינים וכאלה לא יהיה במילא, אבל אני רק אומר, עישון שהוא גם מייבש וגם מעצבן, כי הוא מכניס חום, וסוכר וקמח לבנים שמן הסתם מוסיפים דלקתיות וכובד להרגשה שלנו. אז זה שני הטיפים הראשונים. בואו נמשיך הלאה. שיטות הבישול צריכות להיות כלילות יותר, אם היינו שמים סירים כאלה ומשלים אוברנייט כמו גולשים וחמינים וכאלה דברים, אז עכשיו אנחנו עוברים לשיטה של הקפצות, הקפצה קצרה, הקפצה של חסה, יש לי מתכון גם באתר שלי וגם ביוטיוב וגם באינסטגרם, איפה שאתם רוצים, של איך מקפיצים חסה, וזה בריאות ממש. עידוי קצר, או חיטשי, שזו שיטה יפנית שבה אתה זורק את הירקות לדקה או שתיים או שלוש במים רותחים, בעבר זה היה תרד, אבל זה לא רק תרד, טוב לכל הירוקים, ואז אתה שוטף אותם בקרח, נותן להם כאילו מכה של קור שיפסיק את תהליך הבישול, וזה שומר על הרבה מאוד נוטריאנטים, אבל מצד שני זה גם מאפשר להם להיות כלילים יותר, סלט במידה מסוימת, מרקים יכולים להיות מרקים כלילים, היום פרסמתי מרק של חובזה ועוד כל מיני עשבים ירוקים, שהוא מרק הרבה יותר קליל לעיכול והרבה יותר אביבי, וגם דייסה, אפשר לקשט את הדייסה בגרסאות הרבה יותר כלילות לאביב עם גרעיני דלת ועוד דברים מקררים. אפשר לשתות חליטות לשימוש יומי, אלה דברים שגדלים עכשיו, סרפד, זה עכשיו, שורש עין הערים מצוין לניקוי של הכבד, תה לבן זה הניצנים של התה, התה הכי ראשוני מה שנקרא,
תה מאוד בריא ותה שהכי קשור לאביב מה שנקרא, אבל גם תה ירוק הוא מצוין, תה יסמין הוא גם מצוין, גדילן מצוי, צמח שמנקה ומשקם את הכבד, צריך להיזהר כמה שותים ממנו, אבל הוא טוב, נאנה מקררת, גוג'י הוא מזין את הכבד, קריזנטמה או חרצית או בן חרצית, לא משנה, צמח סיני ג'וחווה או המשפחה שלו, שמוריד עודפים, כלומר כשהכבד שלנו מתחרפן, ומתחיל לעלות למעלה, מתחיל להתעצבן בכל דבר, ויש לנו מיגרנות ואלרגיות וכולי, ג'וחווה או קריזנטמה הוא צמח מעולה. וג'ינג'ר שתמיד טוב בהנאה והמרצה של העיכול. חייבים לזוז, זמן בחוץ, פעילות ספורטיבית, אירובית וחיבור לטבע, הליכה, ריצה, שחייה, צ'יגונג, מה שאתם רוצים תעשו. הרגעה, הכבד, כמו שהוא יודע להניע, הוא גם יודע להתעצבן מהר מאוד, ולכן הדרכים להרגיע את הכבד זה מדיטציה, מיינדפולנס, אפשר צ'יגונג, אפשר יוגה, פילאטיס, מה שאתם רוצים, וההרקה, יש לכם פה דוגמה לאפליקציה כמו קארן, ויש פה את כל נושא ההרקה, ללכת בים, ללכת על הדשא, ללכת בפארקים, לגעת בכדור הארץ ולהירגע. ודיקור וצמחי מרפא כמובן שיכול מאוד לעזור להרגעה של הכבד או הזנה, הרמון של הכבד, ניקוי אם נדרש, במיוחד שיש הרבה לחץ ותופעות שקשורות כמו כאבי ראש, מיגרנות, אלרגיות, אסמה, כל הדברים האלה שמעידים שהכבד יצא מאיזון ומתחמם ומתעצבן יותר מדי ואנחנו רוצים להרגיע אותו. לפעמים אין מה לעשות, לא כל הדברים האלה עובדים, ודיקור עוזר בצורה נפלאה, וגם הצמחי מרפא הסינים כדי להרגיע את הנפש. למה השקופית הזאת? השקופית הזאת היא להגיד שבשביל זה אני גם לא אוהב את כל עולם הדיטוקס, ולכו תקנו תיונים שינקו לכם את הכל, מכיוון שזה לא מתאים לכולם. One size doesn't fit all, זה לא אומר שאם מישהו אחד ישתמש בספירולינה, מישהו אחר ישתמש בזה וזה יהיה טוב לו. מישהו אחד במורינגה, מישהו אחר זה יהיה טוב לו. כנ"ל פלפל אדום לבן אדם אחד עושה בסדר, ולבן אדם אחר עושה סמטוחה בבטן. אז צריך ללכת לאנשים שעברו איזשהו לימודים בתזונה, נטורופתיה, תזונה קלאסית, דיאטטנים כמובן, דיאטטניות, נטורופתיה אפשר, וגם תזונה מסורתית. טיפולים אצלי בתזונה עם שעה וחצי, כמו שאמרתי, עוברים אבחון, תשאול מאוד מקיף, לעבור על יומן התזונה והרגלי התזונה של המטופל או המטופלת, דופק ולשון, ואז אנחנו בונים ביחד תזונה שהיא מתאימה להם. יכול להיות שיש הרבה מאוד דברים משותפים, כשאני צריך לנקות את הכבד של מישהו, להוריד כולסטרול, סוכר ושומנים וכו', יש כל מיני צמחים, מאכלים שהם משותפים להרבה מאוד, אבל יש אנשים שזה פחות יתאים להם, יש אנשים שהם חובה שישתמשו בזה, ולכן חייבים להתייעץ עם מישהו מקצועי. אני רק רוצה לתת לכם כמה דוגמאות לדברים שהם יפים וצבעוניים, הם כולם נמצאים באתר שלי, יש שם 100 מתכונים, כולל מרקים, סלטים, תבשילים וכולי, שועית מש מונבטת, לוקח 8 שעות לעשות את זה, בבוקר למחרת יש לכם את זה, עם מלפפונים, סויה, ג'ינג'ר וכולי, יש פה חורש, נדמה לי קוראים לזה המאכל הפרסי הפנומנלי, יש אותו בגרסת דגים, טופו ובשר, ביחד עם מלן ירוק, הכי קליל, הכי טעים, הכי מדהים לעונה הזאת. יש פה אפונת שלג, מאוד מאוד חורף אביב, ביחד עם טופו, שקצת השריתי אותו וצליתי אותו אחרי זה. יש פה תרד מוקפץ, ביחד עם פטריות שיטקי, ביחד עם דוחן, נפלא. יש פה יש פה קרוב ניצנים, ביחד עם ברוקולי, וצנוברים, ותרד נדמה לי אם אני זוכר, מרק חובזה, שפרסמתי היום ביחד עם גזר צבעוני, כי זה מה שהיה וכמה שורשים, ויש פה פול, זה הפול הירוק הנפלא, שהגיע עכשיו לשווקים, ביחד עם בצל אדום וירוקים למיניהם וכולי, וקצת גבינת לבנה שהיא חמוצה ומצוינת לעונה הזאת. זה רק חלק מהרעיונות, וכן, זה הרבה מאוד ירוק, אתם לא אוהבים את הטעם הירוק, אתם בבעיה באביב, לאורך זמן. לסיום, אני רק רוצה שתשמרו ותגזרו ותשמרו. אני לא צמחוני, אני מאמין ב-90% צמחונות, 80% צמחונות, משהו כזה, ו-20% מהחי, אבל ההוכחות הן חד משמעיות. דיאטות שמבוססות צמחים, או מעולם הצומח, יש סיכון הרבה יותר נמוך למחלות לב, לתמותה ממחלות לב, ולתמותה כללית מכל הסיבות באנשים שהם בגילאי אמצע החיים, כלומר שנות ה-50 וצפון. זו עובדה קיימת.
אני יודע שיש את הדיאטות הקטוגניות והלקטים והציידים ומה שאתם רוצים, כן, רק כשצדו פעם ביער, זו הייתה חיה שחיה חופשי, אכלה טוב או לא, לא הייתה עם אנטיביוטיקה, לא הייתה עם אלוהים יודע מה, וכשצדו אותה, אכלו אותה עד תום, ואז חיכו עד הפעם הבאה. אז כל אלה שמעודדים לאכול בשר 3 פעמים ביום, מסופרמרקטים, סופרסלים וכאלה דברים, לטעמי, ומה שאני למדתי קורא מחקרים, ומבין ורואה עם המטופלים שלי, טעות חמורה. זהו, סיימתי 1.5 שעה. אם אתם רוצים... לא 1.5 שעה. למה? התחלנו ב8:15. 8:15. 8:30. יאללה. זה איפה שאפשר למצוא אותי, כמובן יש את האתר של רפואות שאסף גם דיבר עליו, אבל יש את האתר שלי עם הרבה מאוד מתכונים ומחקרים, דף הפייסבוק, קבוצת הוואטסאפ, והאינסטגרם של מה אני מראה כל מיני דברים שהם כמובן מתאימים לדור האינסטגרם. יאללה, שאלות. טוב, קודם כל נגיד לך שהיו עשרות אנשים בהרצאה לאורך כל ההרצאה, גם כאן בפייסבוק וגם באינסטגרם וגם בקבוצה בפייסבוק, מרתק. תודה גיל. יש פה כמה תגובות. הייתה לנו שאלה מדורית, לאורך הדרך, היו כמה שאלות שאני עניתי תוך כדי, אבל הייתה לנו דורית שאלה אם כדורים וויטמינים זה עושה עומס על הכבד. הם עושים נזק לכבד? הם לא עושים נזק לכבד. שוב, א' תלוי מה התזונה ומה אורח החיים, זה נקודת ההתחלה. לזה צריך לראות איזה תרופות לוקחים, אם לוקחים, ואז איזה ויטמינים ומינרלים לוקחים, ובאיזה מינון לוקחים אותם, שזה חלק מהבעיה, כי אני לפעמים פוגש אנשים, נגיד אנשים שלוקחים גרם אחד או אפילו 2 גרם של ויטמין C, אז קודם כל זה בזבוז כסף, כי ויטמין C נשטף מיד בשתן, תיקחו גרם אחד, תבדקו אחרי שעה, השתן שלכם הופך להיות כתום, אין טעם לקחת את זה. אז אם לוקחים במינון נכון, אז זה לא מעמיס יותר מדי על העיכול ועל הכבד, אבל צריך לשאול מה המטרה. יש אנשים לוקחים בוויטמין C למשל, כדי לא לחלות בחורף. ויטמין C הוא לא פרופילקטי, הוא נוגד חמצון, הוא טוב להרבה מאוד דברים, אבל לא יגן עליכם משפעת. אז אין שום סיבה לקחת אותו בשביל זה. אם אתם רוצים לקחת אותו כשאתם חולים, זה משהו אחר. אז הכל תלוי מה לוקחים, כמה לוקחים, מה האיכות שלהם. יש היום את iHerb שאני גם אוהב מאוד, יחד עם זאת צריך מאוד להיזהר, האם האם קונים שם כל דבר. יש דברים שזול זה לא טוב, ויטמין D לא צריך להיות זול, אומגה 3 לצערנו הרב לא יכולה להיות זולה, אם אתם רוצים אומגה 3 ב-60 שקל, אל תתקרבו אליה, זה לא אומגה 3 טובה. אז לכן צריך לדעת מה לוקחים, מה האיכות, מאיפה קונים, וגם מה עוד לוקחים בחיים. מדהים. כרגיל תשובה ארוכה. הייתה שאלה על קורדיספס, האם זה פטריית מרפא, אז התשובה היא כן. כן, היא לא ממש פטריה, היא הזחל, לא משנה, הסיפור ידוע, אבל היא לצורך אני חושבת פטריית מרפא, היא פטריה יאנגית, היא פטריה שמחזקת את האדרנל, מחזקת את הויטליות שלנו ומשפרת את מערכת הנשימה, אז לכן היא הייתה טובה, אנחנו נתנו אותה הרבה בקליניקה, אסף, לפוסט דלקת ריאות, פוסט קורונה וכולי, פוסט ספורטאים לוקחים אותה בשביל זה, צריך להיזהר כי היא מעוררת, אז שלא תהיו באקסטאזה, זה לא קפה, אבל שלא תהיו באקסטאזה. ככה, האם החיה ותוסף במידה ולא אוכלים בשר בכלל? איזה תוסף? אם אתה רוצה B12 למשל, אז B12 יש רק בעולם החי, אין מה לעשות, אז קרוב לוודאי שצריך לקחת את זה. בסדר, זה מה יש. זה לא כזה גרוע, הבחירה היא בחירה מאוד מושכלת של מי שמחליט, ואם אתה מחליט שאתה צמחוני או טבעוני, אז אתה נאלץ לקחת תוספת של B12 עם הזמן, וזה בסדר גמור, שום דבר לא קרה. אוקיי. ויטמין D על בסיס שמן זית? אני לא כל כך מכיר, אבל שוב, זה הכל עניין של חברות שמייצרות את זה וכולי, יש המון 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 פטנטים היום, זה לא אומר שזה טוב, והבעיה היא שלמשל אם אתם מחפשים ב-iHerb, אז כמובן שהם גם עושים לכם לא רק ניקוד זה מי שרושם ביקורת, אבל לפי מה שנמכר, אז אם משהו נמכר והוא מקום ראשון, מי אמר שזה טוב, אולי קנו אותו בגלל שהוא זול,
והוא כמובן זול יותר מהמחירים בארץ, כי המחירים בארץ הם מאוד גבוהים, זה חלק מהבעיה. אז צריך לשים לב, וצריך להתייעץ, תתייעצו עם נטורופטים, תתייעצו איתי, תתייעצו איתנו בקליניקה ברפואות, תמצאו מישהו לשאול אותו שאלות מושכלות. קרוב לוודאי שהרופא שלכם לא יגיד לכם, כי זה פחות מעניין אותו, למרות שרופאים הם ידענים, אבל במסגרת שהם עובדים הם לא יכולים להתחיל להיכנס לכל התוספים שאנשים בוחרים לקחת. זו הזדמנות גם לפני שאני עובר לשאלות בפייסבוק, כמובן לציין שבעולם הזה של תוספים, רב הנסתר על הגלוי, מבחינת האיכות של הייצור של המוצרים, לא מבחינת המוצר עצמו, אלא המוצרים עצמם, מה יש בה, מה כל חומר עושה אנחנו יודעים, אבל אנחנו לא תמיד יודעים את התהליך הייצור, להבין נגיד מתרופות שהתהליך הייצור יותר מבוקר, ולכן צריך לקנות תוספים רק בחברות שאנחנו יודעים שהן מסודרות, או לפחות מחברות שמטפלים יודעים להמליץ לכם מניסיונם, שהם יודעים שתהליך הייצור הוא תקין ונאות, ולא לקנות כי משהו רק בגלל שהוא יותר זול, כפי שגיל אמר. גיל, באינסטגרם יש לנו שאלה אם תה מאצ'ה מומלץ? זה לא כל כך שיש מומלץ או לא, זה תה מאצ'ה הוא תה ירוק יפני, עניין של טעם, אני למשל אוהב את הסיני ולא אוהב את התה היפני, למרות שאני אוהב הרבה מאוד דברים יפנים, דווקא לא את התה. אז זה עניין של טעם, כל הירוקים טעימים, זה עניין שלכם, איזה טעם אתם אוהבים, אבל בגדול ירוק is good, אתם יכולים אולונג ואתם יכולים תה יסמין שהוא ירוק, ששמו אותו ליד פרחי יסמין ולכן הוא מריח והוא הרבה יותר נעים, ואתם יכולים לבן ואתם יכולים מיליון דברים, כאילו אין שום דבר. אני בדרך כלל מעדיף תה שנראה כמו תה, שזה כמו קקה של ציפורים עוינים, לא שקיות של ויסוצקי, אין לי שום דבר נגדם, אבל אני לא יודע מתי זה נקצר, מתי זה יובש, מתי זה, כן, מתי זה, אני אגיד אז כל החברות, לא אכפת לי, גם פוקה, אתה יודע מה? מתי זה נקצר ומתי זה הגיע למדפים, וזה שזה עוד שנתיים אחרי זה, זה נחמד מאוד, אבל השאלה כמה חומר פעיל יש בתוכו. נכון. יש פה שאלה לגבי האם הירוקים שרלוונטית, יש פה כמה שאלות שלא רלוונטיות להרצאה, סליחה, אני אדלג עליהם, כי זמננו קצר, אבל יש פה שאלה, האם ירוקים מומלצים למי שסובלת מדלקת בקיבה? ועוד איך, אבל לצרוך את זה ועוד איך, הטעם המר והירוק הוא טעם שמקרר ומוריד דלקתיות ומנקז. יחד עם זאת, עם המערכת עיכול שלך רגישה, ואני לא יודע מה את סובלת, כי דלקתיות בקיבה זה מושג מערבי וכללי מדי, אז קרוב לוודאי שאת צריכה את זה מוקפץ או מבושל באיזושהי צורה מעודה או חיטה, שהיא לא משנה כל מיני שיטות שאמרתי, פשוט מכיוון שזה יהיה יותר קל לעיכול, כי מערכת העיכול שלה חלשה, אז קרוב לוודאי שאת צריכה לצרוך את זה בצורה שתהיה יותר קלה למערכת העיכול שלך לאכול. אבל האם זה בריא? מאוד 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 בריא ומאוד מומלץ. זה מכבה שריפות טבעי ונפלא. מדהים. טוב, נראה לי אנחנו נעצור כאן בשאלות, כי יש פה באינסטגרם הרבה מאוד שאלות, אולי תרצה לענות עליהן, על תוספי קולגן אין לי מה להגיד על תוספי קולגן, אני יודע שזה מאוד מאוד חשוב. סבבה, אני לא רואה את השאלות. כן, אתה לא רואה באינסטגרם, אומגה 3 בסרדינים וכל מיני כן הלאה, אז גם אני אציין שכמובן אפשר לפנות לגיל גם בעמוד אינסטגרם שלך, גם בטלפון שיש שם, וגם בעמוד פייסבוק, וגם דרך הקליניקה שלנו כמובן. תשים את הטלפון, נוריד את הטלפון. איפה אני אשים אותו? וגם, כן, לא, תשים אותו כאן בשקפים. יש לך? לא. אין בעיה, אני ארשום בצ'אט. וגם אני אגיד שלגיל יש קבוצה נהדרת, שמפרסם מתכונים וטיפים כל יום חמישי, גם לזה אני אמליץ להצטרף. כן, פספסתם את המחובה זה היום, אבל יאללה. נכון. נראה לי שבזה נסיים גיל. רגע, יש לך שקף עם זה, עם טלפון? רואה אותך עובד. טוב, מי שירצה למצוא אותך, יחפש אותך בגוגל. שנייה, אני שם את הלינק לקבוצה למי שרוצה. זה לא קבוצה חופרת, כן? נכון, זה קבוצה לא חופרת, זה קבוצה שאסור לחפור בה, היא סגורה. לחפור בה. אבל היא שקטה התכוונתי. קבוצה מעולה. אבל... כן.
אבל יש בשבוע אחד מתכון, שבוע שני מחקר, זה הלינק, אתם יכולים ללחוץ על זה. איפה אתה שמת את זה? שמתי את זה בצ'אט. זה בפרייבט צ'אט. איפה צ'אט רגיל? אין לי צ'אט רגיל. אנחנו נשים אחרי זה, אפשר לשים את זה בקבוצה. אבל אני לא מופיע בצ'אט הרגיל, וזה לא. בסדר, אנחנו אחרי זה נוסיף את אתה זה. כנראה צריך להעביר את זה לצ'אט הרגיל. אין בעיה. אוקיי. תודה גיל. תודה לכל מי שהיה כאן. תודה לך. תודה לכם. העסק הזה עבד מעולה, נראה לי אנחנו נצטרך לחזור עליו עוד פעם ועוד פעם. מעולה. הגיע הזמן לחזור באמת, אולי פעם רפואות מלמדת. נכון, עשינו את זה. פעם בחודש. רפואות בקהילה. שיהיה חג שמח לכולם. אביב קל ורענן, ושיהיו ימים קלים לכולנו. תודה רבה, להתראות לכולם. תודה רבה.